אורי חברים, כאן עיניי בעוד סרטון חדש, נמלש. כמו שאתם רואים, זה הבייס שלי, הטאקו 551 מיליון. אוקיי, זה הבייס שלי, והיום אין לי מה לעשות לכם, אז אני אעשה לכם תחת חבילות במודד, אל תדאגו. אני אחזור אליכם כמובן, שנסיים את כל הפתיחה. אני רק אומר, אני מראה לכם את המודד. אם אתם לא יודעים, אם אתם אוהבים ורוצים, בינתיים נחפתי פה לקבלוק אחד. אם בתוך חצי דקה, אם אתם אוהבים ורוצים, ב-75 לייקים, אני מראה לכם את המודד. זה ממש כיף, מזמן לקי בלוקים, זה כיף. אני אשמח ללייק, זה פשוט ללחוץ, פשוט. טוב, אז חברים, בינתיים השגתי לקי בלוק סיקרט, טאקו לקי בלוק ולוס לקי בלוק. בשתי דקות האלה אני אחזור עליכם. טוב חברים, סליחה שאני משגע אתכם. לקי בלוק סיקרט, טאקו, השגתי עוד לקי בלוק סיקרט ועוד לקי בלוק טאקו. בינתיים נחכה לעוד. טוב, יאללה, אני מתחיל לפתוח, נתחיל עם הטאקו. שואו, לא סטיבי טאקו. יש לנו פה טאקו. משהו טוב. יש! אחלה. לא סיקסים. פתח שתי מוקה. עוד 6-7 אחד. לא סלאקי בלוק. בתקווה של 6-7. אפילו לא סטור. לקי בלוק סיקרט. התחלתי עם הראשון. לסיקרט, בבקשה. נו באמת. בבקשה. טוב, יאללה חברים. אני אאסוף לכם עוד. יאללה ביי. אל תדאגו, אם מישהו העביר והריט, זה מודד, רק אומר לכם שזה מודד. טוב חברים, זה הפתיחה האחרונה. לקי בלוק סיקרט אחד. בתקווה שיצא משהו טוב. נתחיל עם הגרוע הזה. אני רוצה את הבנה של מגי. יאללה, צ'אט. טאקו, לא, טאקו. לא סנו. בבקשה. 6-7. מלא. בקלאווה. תן משהו טוב. לא 6-7. קמצנים. אומייגאד. צ'אט, רגע, מישהו נכנס אליי. בפאבליקים דברים מטורפים. לא, הוא יצא. טוב, יאללה. אני מקדיש את זה לכם. אם יוצא פה איזו כסי.